עזרנו משה באדוני עשה שמיים וארץ, יעקב נחת אוכל יצרנו, אמן כי רצונו. מנהג ישראל קדושים, בשבוע הזה להתחיל מסכת אבות. אתמול בשבת בצהריים, התחלנו בסימן הטבע מסכת אבות, והתחלנו את המשנה הראשונה, סדר השתלשלות התורה. כמה דורות מנינו? ממשה רבנו עד רבשי, 40 דורות, יפה מאוד. רבשי חתם את הדור של המוראים. הסברנו, ראינו ברמב״ם, הקדמת הרמב״ם ליד החזקה, איך סדר השתלשלות התורה מדור לדור, מרב לתלמיד, לכן זה נקרא קבלה. למה קבלה? לשון צריך לקבל. בכלל, בכללות, סוד זה מה שלא כתוב. מה שכתוב זה לא סוד, תא ספר ונך זה. אבל מה שלא כתוב זה סוד. ולכן זה נקרא גם קבלה. הכוח של התורה, שהיא מתקבלת מדור לדור, וזה כוח של המסורת. שיש מסורת חזקה, זה כוח אדיר ביותר. ואז הבאנו אותי שהשתלשלות התורה אחר כך, מרב אשי, הלאה. אז היה, בוא ניקח את הפרקים של הדורות, נתחים הגדולים. משה רבנו, רבן של נביאים, ראש מדור בעלי נבואה, נכון? אחר כך מי קיבל ממנו ישירות? ג' מי? יהושע. ולעזר בן אהרון הכהן ופנחס. וככה זה השתלשל משם יהושע לזקנים, זקנים לנביאים. נביאים התחלק לנביאים ראשונים ונביאים אחרונים. נביאים ראשונים כמו שמואל הנביא, כמו דוד המלך והלאה, ונביאים אחרונים חגי זכריה ומלאכי. הם למעשה היו אנשי כנסת הגדולה. הם גם סגרו תקופה. שמעון הצדיק, הוא היה המספר 120 בכנסת הגדולה, תראו ברמב״ם רש הלכות ברכות שהביא אדוננו הרמב״ם שמה, תחילת הלכות ברכות, איך בכלל נוסד המושג הלכות ברכות ולמה המושג ברכות, אז הביא שמה שהיו בגלות בבל והתחילו להשתקע בגלות, לפי מילות לגלות בבל 70 שנה, אבל 20, 30 שנה, אז הם התחילו להתרגם בשפה של המדינה, אבל עוד לא היה סידור תפילה, אולי היה נוסח מתוקן, ואז הדור החדש שנולד לא הכיר את לשון הקודש. להבדיל, אמרנו משל, זה כמו שב-91 הייתה עלייה גדולה מברית המועצות לכאן ומאתיופיה ומעוד כמה מקומות מעולם, עלייה מאוד גדולה. אלו שאלו אז, אז עבר חצי שנה, שנה, שנתיים, שלוש, חמש, שש, דעתם להשתקע. גם בבית התחילו לדבר בעברית. מה קורה עם הדור החדש שנולד? 20-30 שנה היום אחרי זה. 20-25-30 שנה, מה קורה? הרבה מהם בכלל לא מכירים את שפת האם שלהם. שפת האם מקומגמת, מי יותר קיים? העברית, כי הם חיים כאן. להבדיל, גם הם ירדו מארץ ישראל לבבל. השתקעו שם כל 30 שנה. אז הדור החדש, לא כל כך הכיר לשון הקודש, הכיר בבלית. הגיע אשדודית, או כל מיני חצי המדברים אשדודי, כל מיני שפות שהיו אז מדברים. מה קורה? שאדם יש לו יצרה. למי פונה? למי שופך את סכון ליבו ולחשוב בשיחתו לפני השם? הוא לא יכול. אז היה להם יותר קל ללכת לבית עבודה זרה, שמדברים בבלית, אשדודית, כל מיני השפות שלהם. ראו את זה ככה גדולי הדור, היה עזרא הסופר שהוא עשה הדבר על נביאת מלאכי, נתקרא עזרא ספרה קרבייה במתרגום, קיבץ 120 חברים, היה ראש החברים, ביניהם הוא היה הוא בעצמו, דניאל, עזרא, נחמיה, חגי, זכריה המלאכי, אמרנו, מרדכי בלשן, מרדכי יהודי, זרובבל בן שאלתיאל, שאלתיאל אביו, ועוד תשלום 120, מספר 120 היה שמעון הצדיק. שמעון הצדיק הוא זה שלמעשה פתח את תחילת הדור של התנאים והזוגות והלאה. אבל הם כבר תקנו ואז הם התכנסו ואז תקנו נוסח ברכות, ואז תקנו ג' סגי ברכות, ברכות הנהנין, כל דבר שנהנה מברך, כל דבר מאכל, שתייה, אורח, למוכל מאכל, לברך, ברכה שלו שהכל עץ אדמה, מזונות, אם זה לחם, מטלת ידיים, המוציא, ואם זה ברכות הנהנין, למשל של הריח, אז עצה בסמים, מסבה בסמים, נותן ריח טוב בפירות, מיני בסמים, ואם זה ברכות המצוות, אשר כדי שם צדה בצבא, להתעתת בציצית, להניח תפילין, לקבוע מזוזה, לשמוע כל שפר בראש שנה,
על המילה, תכף על ספירת העומר. לכן זה הדרך זה נקרא ברכות המצוות. ותקנה גם ברכות השבח וההודעה. נגיד רואה את הים הגדול, במזמן שהוא רואה אותו לפרקים, שעשה את הים הגדול. נגיד שכוחו גבוהות אומר העולם, שעשה ניסים לאבותינו, משנה הבריאות, כל מיני, שככה לא בעולמו. ועוד, כן וכאלה. מעניין לעניין באותו עניין, שמאז שתקנו סדר ברכות, אמרו, כל המשנה מטבע שאתה בו חכם בברכות, אני לא טועה. אסור לנו לשנות בברכות. חלב הארץ, חלק א', בסוף, פרק ד', הבאנו שש מצוות שברכתה מעומד. סימנם עלץ שלם. עכשיו, הראשון עלץ, עומר, עוד רגע נעשה. למד, לולב. נכון? הנטילת לולב. נכון? ספירת העומר, הנטילת לולב. עלץ, ציצית, להתעדף בציצית, מברכים העומד. שלם, שופר, לשמוע כל שופר. וגם לבנה. חדש חודשים. זה לבנה. וגם על המילה, מילה. עלץ שלם. שיש מצוות שמצווה עצמה, שברכה עצמה ברכתה מעומד. ושאר המצוות אין צורך במעומד. אנחנו פוסקים כמה דברים, ברמת עיקרון. גם זה הלכה למעשי כאשר עוברים לספירת העומר, אז זה בדיוק הזמן, בזמן נאב יהיה. ואז שמעון הצדיק פתח עוד דור, משם התחיל דורות של הזוגות, דור תנאים, והסתיים אצל רבי. רבי, התלמידים שלו כבר נחשבו להם מוראים, למרות שחלקם תנאים ומוראים, אבל לא רובם, כמו רב, תנאו פליג, רבי חייה, כמו שמואל, גם תנאים גם המוראים, כאילו תשים אותם עם תנאים אפשר, תשים אותם עם המוראים אפשר, הם ישבו על התפר. שיפטר רבי ירדו לבבל, ועזרה ושמואל, זה בסורה, זה בנרדה, נכון? שמואל בנרדה, רב בסורה, וככה הריחו ימים. הרב חי עוד איזה 200 שנה שם, סך הכל חי כ-400 שנה. תראו באחידה, כדשם הגדולים בהם וככה. זכה הרבה שתראו באחידה, שם הגדולים, עוד א' ערך אבא. אות הראשונה, למדתי זה עם אבא, עליו השלום. הוא טוען שהוא רבי אבא של הזוהר, ששימש את רשבי, נפטר רשבי, שימש את רבי לזוהר, נפטר שימש את רבי, נפטר, ירד לבבל. היה חסידה קדישה, אחר כך דור האמוראים, שהתחיל בתלמיד את רבי, ומשם תלמידים, עד שהגיע רבי נבר רבשי. רבי יוחנן חותם הירושלמי, נכון? כ-300 שנה אחר החורבן, וכ-100 שנה לפני הבבלי. הבבלי, כ-100 שנה אחר הירושלמי. וכאן הסתיימו 40 דורות ברבשי. השאלה, אני נחתי לכם חומר למחשבה, מי סדר לנו את הדורות מרבשי עד עכשיו. אז הפרקים שסידרנו אתמול רק מלמעלה, היה הסברואים, אחרי דור האמוראים, אחר כך הגאונים, הבנו כמה פרקים מהגאונים, ואז הראשונים, ואז אחרונים, ומרן השולחן ערוך והלאה, ואחרוני האחרונים מזמן לבן איש חי, כף החיים והלאה. על הדור שלנו בקרוב, בהתגלות משיח צדקנו. אז הנה כאן, זה למעשה סיכום של המשנה הראשונה. משה קיבל תורה מסיני, מסרה לישוע, וזה סדר השתלשלות, התורה הקדושה. ברוך אדוני לעולם, אמן. אמן.